אני מאמינה שכל מה שקרה לי בחיים זה כאילו, הלו, תעצרי, טוק טוק טוק, תעצרי, את במקום לא טוב, את חייבת לעשות שינוי. אני הייתי בחורה ממורמרת, עצבנית כל היום, הייתי 44 קילו יותר. מי שמכיר אותי היום ואז, לא מבין כאילו, מי אני? ברגע שהנפש שלנו ריפנו אותה, אין שום סיבה שהגוף שלנו יהיה חולה. הכל יושב על הנפש. יש כאלה שמרימים גבה, אבל זה משהו שהיה תמיד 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 בפנים, ותמיד תמיד ידעתי שזה מה שאני צריכה לעשות, לטפל באנשים. דן ומיטל לאורך כל הדרך, מראים הכל, מלווים, מדריכים, אז אני יודעת בדיוק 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 מה זה עושה, ולאן זה יכול להביא את הבן אדם. הייתה לי דלקת בברך, ועשיתי תהליכים, וזה פשוט ירדה נפיחות, ללא אנטיביוטיקה, ללא התערבות, וזה קרה לבד. כשאני יושבת מול מטופל, אני שואלת אותו את השאלות שאני צריכה, כדי לקבל את המידע שיעזור לי, להבחן בדיוק את הרגע שיצר את המחלה אצלו. ואז נכנסים איתו לאיזשהו תהליך, וזה מה שבעצם גורם לגוף לרפא את עצמו. זה משנה חיים. שינה לי את החיים, ואני רוצה לשנות לכולם את החיים.